הליגות לכדורגל. החלוצים לא מקבלים כדורים, החלוצים לא... עוד הזדמנות עכשיו, עוד 2-0! מכבי פתח תקווה, עם גיא מלמד, עולה ל-2-0, עם שער ענק! עם ברומי בן בן יאיר, גם מן, דוטו נמצא בהצפה הזו, אשדוד יכולה לקנות כאן שער, עם ברום, צריך לעשות את זה מהר יותר, כדור טוב לביטון, משם לשמאל, ביטון! שצקי, צריך לפה להתקפה עכשיו את משומר, משומר, עובר יפה, יאל משומר, מעביר כדור, איזה שער גדול! איזה חילופים, איזה חילופים של... עזרה עם כדור הקרן, יעקב נשאר בשער וסופר! ביתר ירושלים עם 1-0, דוד קפטינס, שעמד... וכל הזמן ניסה לחסות את יובל שבתאי. רזי מקביע את הקרן לפינה הקצרה, ברד שם, מרחיק את זה לזריאן, הוא איבד, הוא איבד! וגם יקיע! שער מדהים ביופיו! זה המופע של ניב זריאן! לדור מיכה. האם מכבי תל אביב תצליח למצוא כאן שער שוויון? עוד כדור בתוך הרחבה ועוד הרחקה. הנה פלקו שנקו יורד! קבלו את אחד השערים הכי גדולים שראינו העונה! איזה שער אדיר של הילד הזה! בהיה שנקו מאבד, ובוא נראה עכשיו את בוזגלו! איזה גול! איזה גול! אין שם נבדל, הנה הביטה, איזה גול! ללה משגר כאן טיל גדול, 1-0 הפועל חיפה, לא צריך לאיים כל כך הרבה על השער, כשזה מתנגד.